מכניס טוב מאוד את דסה למקומות שדסה אוהב, את ה-1-0 של מכבי תל אביב. כמה הפריצות האלה והרמות של דסה מצד ימין היו חסרות למכבי תל אביב. כבר ארוכים, שישה אדומים בהתקפה, והכדור הזה נכנס! כשהקפטן ירואה, צחי גיגי לא רואה. דסה כאן. איזה שער! איזה שער ענק של מכבי תל אביב! בלקמן עם הסיומת, אבל מכבי תל אביב עם מהלך קבוצתי יפהפה. 2-1, 8 דקות בתוך המחצית השנייה. עכשיו 4 שחקנים בהתקפה, קינדה באמצע. אלקה מנסה בעיטה, איזה שער! סינק אלקה! זה קורה ממש בסיום הדקה העשירית של המשחק. פצצה כזו לא יכול לעצור אף שוער. הולך לקצרה, ואיזה שער! קלאודמיר פררה, פשוט מושלם. שער מספר 3, וכל שער שלו